בפרק הזה של קורס מרוכבים אני אעבור איתכם על איך אנחנו יכולים לפתור כל מיני משוואות בת הצוגה אלגברית של מספן מרוכב. אז בואו נתחיל קודם כל בדוגמה הכי בסיסית, אנחנו רואים שיש לנו מינוס 2x מינוס 4 yi שווה מינוס 12i. עכשיו מה שאנחנו כן יודעים זה שצד שמאל חייב להיות שווה לצד ימין, ואנחנו גם יודעים שאם כל המספרים הממשיים פה יהיו שווים לכל הממשיים פה, וכל המדומים פה יהיו שווים לכל המדומים פה, אז צד שמאל חייב להיות שווה לצד ימין. אז בואו נתחיל עם להשוות את הממשים, אני רואה שפה יש לנו מינוס 2 x ובצד ימין אין שום ממשי, כלומר מינוס 2 x שווה ל-0, ולכן x שווה ל-0. מצד שני אנחנו גם רואים שיש לנו מינוס 4y, i שווה למינוס 12, אז אנחנו רוצים את המקדמים של המדומים להשוות ביניהם ואנחנו רואים שיוצא לנו y שווה 3. ולכן המספר שקיבלנו הוא 3, זה הפתרון של המשוואה. בואו נעבור לעוד תרחיש. אז יש לנו פה את צד שמאל ואת צד ימין, ושוב מה שאנחנו רוצים לעשות זה להשוות את המספרים הממשיים לממשיים ואת המדומים למדומים. אז בואו נתחיל קודם כל בפתיחת סוגריים. אז y בריבוע כפול, אם אנחנו נעשה את זה בריבוע, זה בעצם y בריבוע i בריבוע, ו-i בריבוע זה מינוס 1, ולכן זה מינוס y בריבוע. ועוד 2 xy ועוד x בריבוע. בואו עכשיו נשווה את הממשיים לממשיים ואת המדומים למדומים. אז אנחנו יודעים שיש לנו פה uh, 21 שהוא שווה ל-x בריבוע מינוס y בריבוע, וגם 2 xy ששווה למינוס עשרים. 2 xy שווה למינוס עשרים. אז אם אנחנו נרצה... אנחנו יכולים לחלק בשני x ואז אנחנו נבודד את ה-y. אני יוצא מינוס 10 חלקי x, כי חילקנו את ה-22 אז נשאר לנו מינוס 10. ואנחנו רוצים להציב אותו פה במקום ה-y, כדי שנקבל משוואה אחת עם נעלם אחד. אז 21 שווה ל-x בריבוע מינוס מינוס 10 חלקי x בריבוע. ועכשיו אנחנו יכולים להתקדם עם פתרון משוואה אבל הפעם יש לנו נעלם אחד. אז um, 21 שווה ל-x um, בריבוע פחות 100 חלקי x בריבוע, נכפיל הכל ב-x בריבוע, נעביר את זה לפה, זה יצא 21x בריבוע שווה ל-x ברביעית מינוס 100, נעביר אגף x ברביעית מינוס 21x בריבוע מינוס 100 שווה ל-0, ומפה אנחנו יכולים לעבוד בטרינום או כפל מקוצר או איך שתחליטו. נעשה מוד 5, 3, 1, מינוס 21 ומינוס 100. אז קיבלנו פעם אחת x בריבוע שווה 25 ופעם אחת קיבלנו מינוס 4. עכשיו פה אנחנו צריכים להיזהר, אנחנו כן יודעים שהשורש של 25 הוא פלוס מינוס 5, ופה אנחנו צריכים להיזהר, אנחנו לא יכולים לעשות שורש למינוס 4. והסיבה שאנחנו במקרה הזה לא יכולים, למרות שבמספרים מרוכבים אנחנו מדברים על שורשים שליליים, זה בגלל ש-x ו-y הם בעצם המקדמים, ואם אנחנו מגלים y הוא בעצם המקדם, כלומר הוא לא כולל בתוכו את ה i, אחר כך אנחנו הופכים אותו למדומה. אבל אנחנו מדברים על x שהוא בעצם הממשי וה y שהוא המקדם של המספר המדומה. ולכן אנחנו לא יכולים לעשות שורש למספר שלי במקרה הזה. אחרי שגילינו ש-X שווה לפלוס מינוס 5, אנחנו יכולים להציב אותו בנוסחה, אז אנחנו יודעים שאם x שווה חמש, אז ה-y יהיה מינוס 10 חלקי 5, שזה 2i, ואם ה-x הוא מינוס 5, שזה הפתרון השני, אז זה יהיה פלוס מינוס 10 חלקי מינוס 5, זה 2, ואז אנחנו מוסיפים את ה-i, ואז קיבלנו את המספרים המרוכבים שחיפשנו, שהם בעצם פתרונות המשוואה. במקרה הזה יש לנו z, ואנחנו נהפוך אותו ל-x פלוס yi, ואם זה היה z גג, אז זה המספר הצמוד, היינו הופכים אותו ל-x מינוס yi. והסיבה שאנחנו הופכים אותו ל-x פלוס yi זה כי אנחנו רוצים לגלות בנפרד את ה-x ובנפרד את ה-y כדי לייצר הבחנה מה המדומה ומה הממשי. וזה יהיה שווה ל-9 מינוס 3i, אז אנחנו יודעים ש-3ix, i כפול i זה מינוס 1, אז 3 כפול i זה מינוס 3y, ופה יש לנו את המינוס 3. יפה, עכשיו אנחנו רוצים uh, להשוות בין המדומים, לממש, וממשים לממשי, מדומה למדומה, ממשי לממשי. ובואו נראה איך אנחנו פותרים את זה, אז יש לי פה 3x, כלומר 3x שווה למינוס 3, כלומר x שווה למינוס 1, ומינוס 3y מינוס 3 שווה 9, אז אנחנו רואים ש3 מינוס 3y שווה ל-12, ולכן y שווה למינוס 4. ולכן z שווה למינוס 1, x אמרנו זה הממשי, מינוס 4 i, נכון? y הוא המקדם של המספר i פה. יופי, אז גם פתרנו את זה, וכמובן אנחנו נעשה את זה המשוואה הריבועית, שזו בעצם משוואה כבר הרבה יותר מסובכת והרבה יותר ארוכה. עכשיו איך אנחנו נתמודד איתה? קודם כל אנחנו מזהים שיש פה z בריבוע וz, אז אנחנו כבר מבינים שזו משוואה ריבועית. ואנחנו במקרה הזה לא נרצה להפוך את זה ל-x ועוד y כי כן. זה פשוט יהיה טירוף ויהיה סופר קשה. אז מה שאנחנו כן נרצה לעשות, אנחנו נרצה uh, להגדיר a, b ו-C. a זה 1, זה המקדם של ה-z בריבוע, b זה מינוס 4i, זה המקדם של ה-z, ו-C זה מינוס 4 ועוד 2i. ועכשיו אתם תראו את כל הטכניקות שעשינו מתחברות. אז uh, אם אנחנו נציב בנוסחת השורשים שלנו מינוס b פלוס מינוס שורש, b בריבוע מינוס 4i, c חלקי 2a, אז אנחנו נציב x1,2 שווה מינוס b. זה בעצם 4i, פלוס מינוס שורש של b בריבוע, מינוס 4 כפול מינוס 4 זה 16, אבל i בריבוע זה מינוס, וזה יוצא מינוס 16, מינוס 4 כפול 1 כפול c, וכל זה חלקי פעמיים a. עכשיו, בואו נסדר רגע את השורש בלבד, כי כרגע אני צריך איכשהו להוציא את כל מה שיש שם מתוך השורש, שאנחנו נוכל לחבר. את הבפנים למה שיש בחוץ. אז יש לי פה מינוס 16, מינוס 4 כפול מינוס 4 זה פלוס 16, ומינוס 4 כפול 2i זה בעצם מינוס 8i. אז זה יוצא החוצה, ואנחנו רואים שהשורש שלנו הוא מינוס 8i, ואת הדבר הזה בעצם אנחנו רוצים להוציא מהשורש, ואנחנו נשתמש בטכניקות הקודמות שעשינו. אז אם אנחנו רוצים להוציא את שורש מינוס 8i מהשורש, אנחנו נגיד x פלוס yi. נעלה הכל בריבוע. מינוס 8i שווה ל-x בריבוע, ועוד 2xyi מינוס y בריבוע, כמו שעשינו קודם. עוד פעם אנחנו משווים את המדומים למדומים, ואת הממשיים לממשיים. נחלק שוב ב 2 x, ואז y שווה למינוס 4 חלקי x, ונציב את זה פה. מינוס מינוס 4 חלקי x בריבוע. Uh, ואנחנו עכשיו ממשיכים למשוואה ממעלה ראשון, uh, משוואה אם נעלם אחד. יפה, אז x בריבוע מינוס 16 חלקי x בריבוע שווה ל-0, מכפילים עוד פעם ב-x בריבוע, x ברביעית שווה 16, והשורש הרביעי של 16 זה פלוס מינוס 2. אחרי שגינינו את, המ... את החלק הממשי, אנחנו נציב אותו פה. x שווה, uh, y שווה, פעם אחת, מינוס 4 חלקי 2, כלומר מינוס 2i. או אם היינו מציבים את ה-2, את ה-x השלילי, אז זה היה <inaudible> מינוס 4 חלקי מינוס 2, כלומר 2i. <inaudible> אז אנחנו מבינים שיש לנו פה לשורש שני פתרונות, אחד, שזה יצא 2 מינוס 2i, והשני, מינוס 2 פלוס 2i. אבל אם תשימו לב, אני רגע יוציא מה-z2 מינוס גורם משותף. החלק הזה, שווה לחלק הזה, זה בדיוק אותו דבר, רק שיש מינוס אחד לפני. מה שזה אומר שאנחנו נציב בתוך ה... נחליף את הדיסקרימיננטה, בגלל שיש פה את הפלוס-מינוס, זה לא משנה באיזה אחד מהם נחליף. אז מספיק לנו לבחור פתרון אחד. אם אני אבחר את ה-2-2i, נגיד נרשום פה 4i פלוס מינוס 2 מינוס 2i, זה ייתן לנו בדיוק אותו פתרון אם אנחנו נציב את המינוס 2 ועוד 2i, ואתם מוזמנים לבדוק אותי. ניקח את הפלוס 2 מינוס 2i חלקי 2, אז אנחנו רואים ש-4i פחות 2i, זה בעצם 2i ועוד 2 חלקי 2, כלומר קיבלנו 1 ועוד i, זה פתרון אחד של המשוואה, ואנחנו גם ניקח פעם אחת את המינוס, ו-4i פחות פחות 2i, זה 6i מינוס 2 חלקי 2, כלומר 3i מינוס 1. אז כמו שאתם רואים עברנו על כל מיני טכניקות על גבריות, הסברנו למה אנחנו עושים אותן, ועכשיו אנחנו יכולים להמשיך לפרק הבא.